ברוכים הבאים ל-LTM, פירוק תרגילים הפחות מדקה. אוקיי, אז דיברנו על קלאבל, אני רוצה להמשיך. פלג סקווט, או בעצם סקווט דגל. עכשיו, אפשר לבצע את זה גם קלאבל וגם עם קטלבל, אבל זה לא על סקווט, אלא על המנוף. כשאני פותח מנוף כזה גדול, הגב שלי בעצם, הלומבר נוטה להתכווץ. והמטרה של התרגיל זה בדיוק לעשות ההפך, אלא לגרום לקיר הקדמי שלי, קרי רקטוס אברומינוס, לעבוד הרבה יותר חזק, ולמנוע מהלומבר לברוח. תנסו, תהנו, וניפגש בסרטון הבא.